מסתורי האוכל הכחול. בעיר שלנו גר ילד אחד שקראו לו רובי. רובי אהב מאוד קסמים, וגם קוסמים, ובכלל כל מה שקשור בקסם. כבר כשהיה תינוק היה רובי עושה הצגות של קוסמים יחד עם חברו הטוב, כלבו האהוב. כשרובי היה בן 6, אמא תפרה לו לכבוד יום ההולדת גלימה של קוסם מבד כחול מבריק. כחול היה הצבע שרובי הכי אהב בעולם. בלילה, כשרובי היה שוכב לישון, אבא היה מספר לו סיפורים כחול לפני השתגד הים הכחול, את מגבת הטורקיז ואת המצופים התכולים, וכולם נכנסו למכונית ונסעו לחוף הים. החוף האהוב עליהם היה חוף. ואז, ממש כשהבטן שלהם כבר כמעט התפוצצה מרוב ממתקים כחולים והכי טעימים שאכלו בחיים שלהם, פתאום נשמע קולה המוכר של אמא, רובי, אתה, איפה אתם? הם הרימו את עיניהם וראו שאיתמיס נעלם.